יכולים להיות אפילו טובים יותר, כי הפוטנציאל גבוה, אבל יש לו כרגע 7 שערים ו7 בישולים בעונה הזאת. עטה ג'אבר לאלירן עטר, נטע לוי לא רואה מאחוריו את הצילי שגונב לו את זה, בינן חוץ. לודוויקו ברניאק, הפולני צרפתי של מכבי חיפה. הנה עוד כדור הולך לעבר השער, זהו אלירן עטר עם בעיטה מאוד מסוכנת. עטר הגיע חד, מכבי חיפה. מלך השערים של מכבי חיפה הוא אלירן עטר עם 7 כיבושים, 2 מהם נהדרים בשבוע שעבר ב-4-0 מול מכבי פתח תקווה. יש לו את השטח ללכת קדימה, דחילה יוצא אליו אבל הוא לא עוצר אותו. עכשיו רועד המתגבר, והבעיטה הזאת של מטוביץ' יוצאת החוצה. כדור טוב שלו, פלט מנסה להגיע, גם עטר שם, אבל חסוס רועדה גונב לו את הכדור. עטר אולי טוען שהייתה שם עבירה עליו, אני לא ראיתי כלום, אבל פתיחה טובה של מכבי. אבל חסוס רועדה גונב לו את הכדור, עטר אולי טוען שהייתה שם עבירה עליו, אני לא ראיתי כלום, אבל פתיחה טובה של מכבי חיפה, מאוד בהחלט. מאוד נמרצת. כדי לא להיות בנבדל, יש הרבה אנשים שלא יודעים את החוקה. כולל לירן עטר, שלא מבין למה שרקו לו נבדל. בדיוק. אבל ראינו עוד דוגמה ללחץ שמכבי חיפה מפעילה טוב יותר. בוא נראה עכשיו את היציאה הזאת של מכבי חיפה. עם אייל משומר, הולך ימינה לג'אבר שמחזיר לו מצוין. זה יכול להיות 1-0 של משומר. מעדיף את המסירה במקום ללכת לביתה לשער. הוא יצטרך להסתפק בקרן, פריצה מצוינת של משומר. אוברניאק מקביע את הקרן. כדור יצא, כדור יצא וחזר. אז בוא נעשה סבב אצל ליאן והדס. נתחיל איתך ליאן. כן, אז נדבר שכטר, הוא לא מדייק, שוב אוברניאק לפלט, שלושה מקיפים את גליינו פלט, אילי ורמוט, קבי חייפ. חם לחלץ גם כדורים, חיכה לשחק רק כשהכדור אצלו, רוני לוי עבד איתו על הנקודות האלה, והצליח להוציא ממנו היום הרבה יותר מאשר רק כישרון. קלטינס ישוב. בינתיים ביתר בלעדיו, והנה מכבי חיפה, ורועדה סוגר מצוין את גליינור פלט. אתה יודע, דיברנו על הדמיון בין שני הקשרים. עדיין זה לא קורה. אייבנדר ניסה פה ושם להצטרף, אבל פררה רחוק מדי. גם השלישייה הקדמית עדיין לא מקבלת מספיק כדורים לרגל, עדיין לא מניעה את הכדור מספיק טוב. ראינו הרגע את אחוזי החזקת הכדור, 60-40 לזכות מכבי חיפה. אייבנדר ניסה פה ושם להצטרף, אבל פררה רחוק מדי. גם השלישייה הקדמית עדיין לא מקבלת מספיק כדורים לרגל, עדיין לא מניעה את הכדור מספיק טוב. ראינו הרגע את אחוזי הכדור, זה גם הוא לא עשה יותר נכון, מדי. נכון, אבל כן? אין מקום לדחיפה המיותרת הזאת. רועדה שוב מקדים את גליינור פלט, הכדור מגיע לאיינבינדר, אנחנו סוגרים 20 דקות של כדורגל, שוב קיינן. אבל שים לב לדו-קרב האמיתי הזה שמתפתח בין קיינן לשכטר, עכשיו שוב. עכשיו היה מגע של נגיחה. יש לי תחושה שעוד יהיו. עוד יהיו. אגנטה. כדור ארוך לעבר אוברניאק, אבל עם הכדורים האלה לחיפה יהיה קשה, היא צריכה להמשיך להניע כמו שהיא עשתה עד עכשיו. התקפה האחרונה של חיפה הייתה בדיוק מה שביתר עושה לא טוב. שוב, כדורים ארוכים. עכשיו קלטינס, אוברניאק יוצא אליו, רועדה, למטוביץ', לינור פלט, כמעט ולא ראינו אותו היום, לא היום נוגע בכדור, וגם עכשיו, מהר מאוד, זה נגמר. בינדר, עבירה של ג'אבר על קלטינס. בשליטה שלה מכבי חיפה 20 דקות של מכבי חיפה. ביתר לא הייתה קיימת. ביתר עברה שני שלבים, אחד התחילה לנטרל את היכולת של מכבי חיפה ועוד לא שיחק. סנדי בן 20, תודה רבה. צריך להגיע אתמול. הנה ורמוט, אתמול, כי אתמול היה סנדי, היום מנדי. אתה צודק, מודו. הגיע לשכטר, שכטר למשומר. ורמוט זה היה כמובן. עכשיו רוקביצה. מהלך. חילוץ יפה של קלאודמיר. תשמע, השלישייה, הכל התהפך. כן? אם בפתיחה נטע לוי וג'אבר ובוברניאק היו מצוינים ובחיפה שלטה, עכשיו קלאודמיר.
ולדימיר. ביתה ירושלים צריכה עכשיו להיות חכמה, גם אם חיפה תלחץ, גם אם חיפה תשלח שחקנים קדימה כדי להשוות, יש לה את הכלים. אלי רנטר עושה תנועה יפה קדימה, עכשיו הוא יכול ללכת כל הדרך פנימה. ביתר פתאום פינתה לו את השטח, אז עטר הלך. אבל ג'אבר, קיינן, פלט, נחן עזרה, רועדה יוצא אליו, אורקביצה שם, וביתר חוטפת. יש לביתר את המהירות בחלק הקדמי. רועדה מנחיק עוד כדור החוצה. תשמע, קבוצה מוזרה מאוד, מכבי חיפה. פלט כמעט עושה את זה. איזה סקירה של תחילה, איזה סקירה. הנה עוד הגבעה טובה, ופלט הפעם לא מגיע. עטר מנסה, לא מקבל את השריקה, ועכשיו תהיה שריקה כי יש עבירה על קלטיץ. איזה סגירה גדולה של... בכל זאת, כל ענייני הרדיוס שמדובר עליהם ביומיים האחרונים, בגוטל הרדיוס. הדור הזה בורח לברמוט. שלא היה צריך לקחת אותו כי עטר היה מאחוריו יותר. מדובר עליהם ביומיים האחרונים, בגוטל הרדיוס. הדור הזה בורח לברמוט. שלא היה צריך לקחת אותו כי עטר היה מאחוריו יותר פנוי בעמדה יותר נוחה. לכן גם הביתה לא הייתה קרה. תודה הדס, כמובן שהחילופים האלה מצביעים על כך שיוסי בניון לא ישחק הערב, אבל הדס סיפרה לנו שבחיפה לא רוצים לסכם בדיוק. אותו. בדיוק, ביחד עם נטע לוי יהיו שני קשרים, עדן שמיר הוא יותר חלוץ, הוא ישחק יותר קרוב לפלט. למרות שאני רואה שרוני ביקש ממנו לעזור גם ב... איימינדר בסדר, ורומריו הוא שחקן אגרסיבי שיכול לעזור למכבי חיפה. משחק הגנה מופלא היום לביתר, באמת, כל הרביעייה האחורית. היתרון של ביתר מבטיח. קלאודמיר מבטיח. קלאודמיר, רועדה, איימבינדר, מגיע בכדור. פשוט נהדר. מאז ששכטר הגיע, אבל גם ללידור כהן יש העונה חלק. כן, יש לו. חמישה שערים יש לו. יש לו חמישה שערים, היו לו משחקים לא רעים. מסגרת מול ביתר ירושלים. וזה אומר דרשני. מכבי חיפה בעצם הפסידה את המשחק הזה ב-20 דקות הטובות של הראשונות. שים לב אבל את הנתון הזה, 6-0 באיומים למסגרת, זה...